הכירו את רונן המתלונן. רונן תמיד ימצא על מה להתלונן. אוף, מתי כבר נגמר הקיץ הזה? בקצב הזה לא יזהו אותי מרוב נמשים. לפעמים, רק לפעמים, לרונן יש סיבה אמיתית להתלונן. למשל, כשמיילים חשובים פשוט לא מגיעים. אוף, נו, אני לא מבין למה המיילים לא מגיעים אליי. סליחה, אנחנו עמוסים פה בטירוף. בוא'נה, אפילו דואר ישראל יותר יעילי ממכם. או למשל, שטעות קטנה יכולה לשבש הכל. נראה קצת חשוד המייל הזה. אבל יאללה, מה יקרה כבר? אוף, למה אתם לא עונים לי שם? רונן, אתה לא צריך יותר להתלונן. תכירו את סיסקו אימייל סקיוריטי. מערכת סינון תוכן עם רמת דיוק מהגבוהות בשוק. מצד אחד, דואגת שהמיילים החשובים יגיעו, ומצד שני, מסננת דואר זבל, מיילים שיווקיים, ומספקת הגנה מרובת שלבים מווירוסים, ספופינג וממתקפות פישינג. רוצים לשמוע עוד? יצרו איתנו קשר עכשיו. דאטה-טק, מביאים לכם את הקדמה.